לכן, אחים יקרים, אל תאמר נער אנוכי. אל תגיד לעצמך אף פעם, אני קטן, אני לא מסוגל, אני לא יכול. תאמין ביכולות שלך, ותדע שאתה מסוגל. ותדע לך שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותך דבר שאתה לא יכול לעשות אותו. אין דבר כזה. אם השם ציווה אותנו את התורה, וציווה אותו אני לדיעת התורה, ואתה אומר, בואי, אין מצב שאני יודע את התורה, תראה כמה הלכות, וואלה, אני לומד שתי הלכות, אני משתגע. אח שלי, לכולם זה היה. אף אחד לא ימין לאן הוא יגיע. אף אחד. כולם, היה להם שאיפה. הרב עובדיה האמין שהוא יגיע לממדים כאלה. אני מאמין שהוא בתוך תוכו שאף לשם, זה בטוח. אבל להאמין, אם הייתי מראה לו שהוא היה ילד את כל הספרים שלי, הביאה, אומר, מי יכול לכתוב דברים כאלה? רבותיי, מי יכול לזכור את הכמויות של הספרים הללו? רק את השמות שלהם, אני אומר לכם, מי שזוכר את כל השמות של הספרים, מה שמופיע ביביה, אומר, כל השמות בעל פה הוא נקרא גרון. רק את השמות של הספרים. עכשיו, הרב עובדיה זה כל השמות של הספרים. יכול להגיד לך גם מי המחבר שלהם. באיזה שנה הוא נולד? באיזה שנה הוא נפטר? מי היה הבן שלו? הייתם שומעים את הרב עובדיה מדבר? זה אנציקלופדיה. אשכנזים, רבנים אשכנזים היו שומעים אותו אומרים. הוא מספר להם על רבני אשכנז. הוא יודע, אנחנו לא יודעים. הוא היה בעיירה יומביג. הוא אומר לך שמות שאתה... הם בודקים אחד על אחד. הכל הוא יודע. אין פרט שהוא מחסיר. בוא נהיה, יש לך כוח בראש לזכור גם את הרבנים, גם איפה הם גרו, גם איזה מלך מלך באותה תקופה שהרב הזה היה. באותה תקופה מלך המלך ריצ'רד. הוא אומר לך, מאיפה? אתה מסתכל, הכל... הרבנים אשכנזים משתגעים. מאיפה? הוא הלך עד הסוף. הוא הלך עד הסוף. ואחד הדברים הכי נוראים שיש לאדם זה, טוב, זו היה הרב עובדיה. אתה אומר לך, שהרב עובדיה אומר, טוב, הוא היה מרן הבית יוסף. טוב, הוא היה רבי עקיבא איגר. אז הוא לא מגיע לאף מקום. כי כוח רב בך. אל תאמר נער אנוכי, גם אני מסוגל. קח את עצמך לידיים ותראה שאתה פשוט הולך ועולה. ויעפילו לעלות הארה. אתה תעלה, ואתה תעלה, ואתה תעלה, ואתה תראה שאתה תגיע עד לפסגה. אף פעם אל תתייאש.